سلام، مرحبا. أنا ديانا، بنت 28 من خيفا. أنا مهندسة بخبرات مخشور رفوقي بوستون ساينتيفيك، وأنا ستودنتيت لتوار ريشون بدو خوجي بפסיכולוגיה ואמנויות באוניברסיטה הפתוחה. אז אני מתנדבת בשני מקומות. הראשון זה Global Shapers, ספציפית בהאב של חיפה. Global Shapers זה ארגון עולמי שמטרתו לאפשר ולתת מקום כדי להשאיר אימפקט חברתי בשילוב בין חברה וטכנולוגיה. הארגון נותן במה לחבר'ה צעירים בכל מיני תחומים שונים כדי לבוא ולתת רעיונות למיזמים שונים חברתיים, טכנולוגיים, שבסופו של דבר מאפשרים את המקום הזה של הנתינה. לדוגמה, פודקאסט שיצא מההאב, שהוא פודקאסט בערבית ונקרא פודקאסט מחקייה, כלומר מדוברת, שנותן מקום לשיח כללי על כל מיני נושאים שונים, גם כולל נושאים שנחשבים לטאבו בחברה הערבית, ואנחנו כן רוצים לתת את זה במה ולדבר על זה. או למשל, פיתוח של אפליקציה שמבצעת מיפוי לאלימות בחברה הערבית. המקום השני שאני מתנדבת בו זה עמותת אסיואר. אסיואר הוא ארגון פמיניסטי ערבי בחיפה. העמותה נותנת סיוע רגשי וגם משפטי לנפגעות ונפגעי אלימות והתעוללות מינית באמצעות קו טלפוני 24/7 וצ'אט דיגיטלי. אני מתנדבת בצ'אט הדיגיטלי. ההתנדבות היא קשה רגשית, ולכן יש לנו מפגשים חודשיים של הצוות, יחד עם פסיכולוגית וגם המנחה של הקבוצה, בהם אנחנו דנים ודנות על כל הנושאים שעלו לנו במהלך אותה תקופה, וככה אנחנו גם מקבלים כלים ממומחיות כדי להתקדם הלאה עם ההתנדבות. תמיד חיפשתי מקומות להתנדב בהם, כי אני מאוד מאמינה ברעיון הזה של לתת ולא רק לקחת, שזה בעצם מבחינתי באמת מה שנותן, מעניק את החום הזה. החום הפנימי.